אף על פי כן אני שואל, אפילו לא כאילו, אפילו בהרגשה שכאילו אתה לא מציא את התהליך. אתה שואל אם יש טעם לטחון מים. סוג של. לא, כי נתת לי את התרופה, אבל אני אומר לך, אפילו שלא לקחתי את כל התרופה, לקחתי חלקים, לא אומר שאני יודע לגמרי. עדיין יש עוד טוב, האם יש בזה איזה טעם, יש בזה איזה תכלית, אין בזה איזה... בואו ננסה להבין. בואו ננסה להבין. אז בואו נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? משהו. בוא נסתפק במשהו. אני לא מבין מה אני רוצה. אני שמח מאוד בשבילך, אני מאוד מוטרד מזה שאתה מבין מה אתה רוצה, כי אנחנו בבעיה חמורה אם אתה מבין מה אתה רוצה, אבל בסדר. אני מבין שאתה מבין למה אתה אומר את זה. הנה, אני מבין למה אתה אומר את זה, אוקיי, גם זאת בעיה חמורה, אבל... אני חושב שאני מבין. אני חושב שאני מבין. אתה חושב, אני זאת בעיה. עכשיו תסתכל, תראה. תראה, אתה רוצה משהו, לא אכפת לי איך קוראים לו, למה לא אמרת אתה רוצה X? כי למה הולך להתווכח על מה אתה רוצה, אבל אתה רוצה משהו. עכשיו, בוא תשאל את עצמך, תדאג מה האינטרס שלך. למה אני מתחיל להיכנס לפילוסופיה, תדאג מה האינטרס שלך. מה אתה חושב שיקדם אותך יותר לאינטרס שלך? עכשיו, אני רק רוצה להגיד לך משהו, מהצד שלי, אני מולך צריך לשחק משחק כפול. איזה משחק? שמצד אחד שאתה תבוא לשאול אותי שאלה, אני אגיד לך, תקשיב, לא רוצה לתת לך תשובה, כי לא לקחת את הכדורים קודם. ומצד שני, אני גם מאוד רוצה שתשאל עוד שאלה, וגם אני רוצה שתיקח את הכדורים. זאת אומרת, לפעמים אני אומר לך, אני לא רוצה לתת לך, לא שמעתי לך את זה, לא שמעתי לך את זה מדי פעם, אמרתי לך, אני לא רוצה לתת לך תשובה, תסתדר לבד. בסדר, כאילו אתה בכל מקרה לא שומע, תסתדר לבד. עכשיו, מה יש מאחורה? אני כאילו מדבר על הצד שלי, אחר כך אני אראה את הצד שלך. מהצד שלי ככה, אני כאילו מנסה להפעיל לך לחץ, להגיד, עכשיו, נכון שאתה רוצה, לא תקבל. אתה רוצה, לך תעשה מה שביקשו לך קודם, סוג של להפעיל לך לחץ, אבל בבית נוסף, מה האמת? שככל שתשאל יותר פעמים שאלות, ככה זה מגדיל את הסיכוי, שבסוף תבין, כי בסוף זה יתפס, אתה יודע, שופכים כמויות, עוד כמויות, עוד כמויות, בסוף ייפול, בסוף זה, כי זה גם עניין כמותי. אתה יודע, להגיד שזה עניין כמותי זה בשורה רעה. כי מה, עכשיו כמותי, איך לדעת פה נסיים בזה, אבל מצד שני, כן, זה גם אין כמותי. גם אין כמותי. בנוסף לכל זה, יכול להיות שזה בכלל אקראי. אז אולי, אם נחזור אפילו לאותו דבר מיליון פעם, אולי בסוף זה יתפס, כי זה בכלל אקראי. מהיבט מסוים זה בכלל אקראי. אז אדרבה, בוא נעשה עוד פעם אותו עד שפתאום, נתפס. מה השתנה קודם? אקראי. מאבד שזה אקראי, אני אקראי. לא, מהצד שלי, לי בכל מקרה יש לי אינטרס. עכשיו, מצד שני, אני מתאמץ, אני רוצה לראות תוצאה. לפחות שיישם את מה שאמרו לו ברמה מסוימת. עכשיו בוא נדבר על... באתי להגיד שלי, מולך יש לי מיסי, יש לי אינטרס כפול, יש לי רצון להגיד לך לא, כדי שאתה תגיד כן. כשאומר לך לא, כשאני אומר לך אני לא רוצה לתת לך תשובה, זה כדי שאתה תגיד טוב, עכשיו אני גם רוצה את התשובה, ואני גם יישם את מה שאמרת קודם. זה לא כן, אני לא רוצה לתת את התשובה. לא, אני מבין את זה גם, לא... איך אתה מבין את זה? ככה אני מרגיש את זה. אתה מרגיש את זה, אתה לא מבין את זה. אני חושב שאני מבין את זה. מה אתה יודע? אולי מה שאמרתי לך זה בכלל שקל, אז איך יכול להיות שאתה מבין את זה? נכון. אוקיי. עכשיו תסתכל. עכשיו תראה. בוא תדאג לאינטרס שלך. אתה רוצה משהו. כן. עכשיו אני שואל שאלה, איפה אתה חושב שיש סיכוי גדול יותר מהצד שלך שאתה תשיג את המשהו הזה? האם תשאל אותי עוד שאלה? למרות שלא לקחת את הכדורים קודם, או שלא תשאל עוד שאלה, כי לא לקחת את הכדורים קודם. תשובה. האמת היא, שאפשר להביא סיבות למה יותר טוב שתשאל עוד שאלה. שלא תשאל עוד שאלה, ואפשר להביא הוכחות שאם תשאל עוד שאלה זה יקדם אותך למטרה, ואפשר להביא הוכחות שאם לא תשאל עוד שאלה זה יקדם אותך למטרה. אבל, מהצד שאתה אומר, אני לא רוצה לשאול עוד שאלה, כי... לא לקחתי את הכדורים. אותך. כן, אותי, אותי, ברור, ביחס לכדורים שרציתי לקחת. יודע מה? בוא נעשה את זה חלק, גם פה אפשר להביא הפך. פשוט תשאל את עצמך, תתרכז מה אני רוצה, כאילו מה אני רוצה, והאם אני חושב שאם אני אשאל את שאלה זה יקדם אותי, כן או לא. זה לפי זה תכריע. אותך, שאלה אותך? כן, אנחנו מדברים עליה עכשיו. אני אומר, אולי הסיכוי, אם הסיכוי, אני ממשיך. תראה, בסופו של דבר אני יכול להביא לך טענות, למה יותר טוב שאם לא לקחת את הכדורים קודם, אל תשאל אותי יותר שאלה, זה מגדיל את הסיכוי שלך להבין, כי אז תהיה יותר רעב, אם תהיה יותר רעב, אז תהיה חייב לקיים,
אם תשאל ותתרגל לא לקחת כדורים, זה לא יעזור. אני אבל רוצה לתת לך עכשיו לעשות טריק אחר לפתור את הפרדוקס הזה. מה בעצם אמרנו? לא לקחת את הכדורים, ואתה רוצה לשאול את שאלה, או במילים אחרות לא יישמת את ההצעה, ואתה רוצה לשאול את שאלה. משהו כזה, זה כמו נתנו לך כסף להשקיע אותו, בזבזת אותו, אני מוכן לבקש את כסף. אני מרגיש שזה סוג של, בהוצאה נושא מבושה. אני רוצה לשאול שאלה. אני מתבייש לפני עצמי, קודם כל. אבל אם לא תשאל עוד שאלה, אתה צריך להתבייש עוד יותר. עכשיו תקשיב משהו. אם אני חושב שזה יקדם, אז אין לי בעיה. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. האם אתה מסוגל להבין שלשאול עוד שאלה, פירושו לקחת את הכדורים? כן. אתה הבנת את זה? כי עיקר העצה היא להבין. אז אתה אומר, אוקיי, לא הייתי בשיעור, ועיקר העצה המרכזית, זה תבין. תבין את עצמך. עכשיו, שאתה שואל עוד שאלה, אתה בעצם מושך את עצמך ללהבין. אז עד הרבה, אז הנה, אני עכשיו רוצה לקיים את העצה, אני רוצה להבין עוד משהו. אם העצה לא הייתה קשורה לשאלה, אתה אומר, לא נעים לי, יש עוד משהו שאני צריך לסיים קודם. אין משהו שצריך לסיים קודם, אתה צריך לשאול יותר מהר את השאלה הבאה. כי מה שעומד בינך לבין עצמך, זה כמות השאלות שיש לך על עצמך. כמות הדברים הלא ברורים שיש לך ביחס לעצמך, או ביחס לחיים, או ביחס לדברים, זה בעצם העצה. תסיים עם השאלות הפתוחות שיש לך ביחס לעצמך. ולכן, זה כמו נגיד, לא היית רעב ולא אכלת שבוע. אז מה אתה עושה? תגיד, טוב, כבר שבוע לא אכלתי, בוא נחכה עוד יומיים, בוא נחכה שאני אגבע. לא, בוא נאכל כמה שיותר מהר. מה שאני בעצם מנסה, כי אתה... רק תתרכז, תראה את היופי שבשכל אפילו של השאלה הספציפית הזאת. אתה לקחת שני תהליכים, והצגת אותם כקונפליקט. אמרת, תהליך ראשון? תהליך ראשון לקיים עצות, תהליך שני לשאול שאלה. לשאול שאלה זה בקונפליקט לקיים עצות, כי לא קיימת את העצה. אז איך תשאל שאלה? ואני יצרתי לך אחדות, אמרתי לך, עד רבה, תקיים את העצה בזה שתשאל את השאלה. זאת אומרת, עצם שאלת השאלה היא קיום העצה. עד רבה, ואם אתה מרגיש שלא קיימת את העצות, אז תבוא לשאול שתי שאלות. כי אני מסביר לך משהו, עיקר העצה היא להבין. ומרכזיות העצה זה בעצם תשאל כמה שיותר שאלות, כי בסופו של דבר זה אם תשאל עוד שאלות, אתה תבין יותר. מחויב, כי שאלה, אם אתה שואל שאלה, אתה מגיע יותר מהר לתשובה. ככל שהשאלה רצה לך יותר בראש, ככה אתה מגיע יותר מהר לתשובה. יפה, לכן כדי להגדיל את הסיכוי להגיע להבנה, אתה צריך לשאול כמה שיותר שאלות. ומה העצה המרכזית? תבין, תשאל. אז עד רבה, אם אתה מרגיש שלא קיימת את העצות, אז תבוא תשאל שתי שאלות, שלוש שאלות, ארבע שאלות, עשר שאלות. ככל שתשאל יותר שאלות, עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. איזה עצה אתה חושב שלא קיימת? תן דוגמה. אני מרגיש שכן, אבל יש לי נקודה, כן התקדמתי. איזה צעד אתה חושב שלא קיימת מספיק? להבין את השכל שיש בכל דבר. מה זה אומר פרקטית להבין את השכל שיש בכל דבר? מה זה אומר, מה אומר לעשות בפועל? להבין את... לא, זה מה אתה צריך להשיג. מה זה אומר בפועל לעשות כדי להבין את השכל שיש בכל דבר? לעשות ולשאול. מה? לשאול. לשאול שאלות, לנסות להבין מה... איך זה קשור עליי, כמו שאני מקורא בסדר? ולמה לא עשית את זה? ולמה אתה לא עושה את זה מספיק? כי רשימת סיבות. ואתה מרגיש שאתה רוצה לעשות את זה יותר. עכשיו, איזה סוג שאלות רצית לשאול? לא שאלות שבעצם, זה כמו שמישהו אומר לך, יש לך שיעורי בית, ואז אתה אומר, בוא תעזור לי לעשות שיעורי בית. אתה מבנת מה אמרתי? סליחה, מה אמרת? אתה הולך עכשיו לכיתה, אתה לומד משהו, ואז אומרים לך, יש שיעורי בית לעשות. אז אומרים, אבל קשה לי לעשות את השיעורי בית, אתה מוכן לעזור לי לעשות שיעורי בית? אני עושה... עכשיו אני רוצה להגיד לך פה משהו חשוב, תקשיב. דיברת על מאמץ. אני עכשיו רוצה להגיד לך משהו חשוב, ותקשיב ותנסה להבין. פה לא משנה
מי יעשה את שיעורי הבית. אין שום עניין במעמד שלך. המעמד שלך לא מעניין אף אחד. אתה לא... מאמץ. תקשיב, מעמד חשבת? כן. עכשיו, המעמד והמעמד שלך לא חשובים. גם המעמד פה לא חשוב, אני אסביר לך. תקשיב משהו פשוט. בשיעורי בית, אם אתה... יש דברים שאתה צריך לעשות אותם לבד. אתה צריך לפתח יכולת פיזית מסוימת לעשות אותה לבד. אבל במה שאני מלמד, אתה לא צריך לעשות את זה לבד, אתה צריך לעשות את זה. זאת אומרת, משהו פה צריך להתפתח. משהו פה. עכשיו, אתה יכול לפתח לבד, אתה יכול לפתח בסיוע. סיוע טכני. אני לא נגד הסיוע, אני פשוט... מה שאני בא להגיד, שאם קשה לך לעשות את השיעורי בית לבד, אז תבקש עזרה לעשות את השיעורי בית. הדגש פה הוא פחות כמה תתאמץ, הוא יותר כמה תשיג את מה שצריך. כאילו זה כמו נגיד בתמונה, אתה מקבל את הפרס, אם מצאת איפה מסתתר יוסי בתמונה. אבל זה לא משנה כמה זמן תתאמץ. משנה, מצאת איפה הוא, תתקדם במשימה הבאה, זה הכל. לא מכפת לנו איך, לא אכפת לנו איך הגעת לזה, מבחינתנו גנבת את זה בשביל פס. מה שאני בא להגיד, שתסתכל על כל זה כעל תהליך אחד של למידה. והמשימות שלך הן ללמוד. אם לא הספקת לעשות שיעור הבית, אז אתה הולך לפני המבחן, אני אומר לו, תעזור לי לעשות שיעור הבית. עכשיו בוא נדון אותך לקו זכות. בוא נלמד עליך סנגוריה. לא צריך. מה? אולי כן צריך. למה אתה מזלזל? נסה לך. למה כן צריך? מה אתה עושה דאורי אם לא צריך? לא צריך. צריך, צריך. אתה יודע למה כן צריך? למה כן צריך? אמרתי למה לא צריך. לא, תגיד לי למה כן צריך. למה צריך ללמד עליך סנגוריה? בוא נחשוב. למה צריך ללמד עליך סנגוריה? כי... בוא נראה את התשובה תיתן לי. כן, למה צריך ללמד עליך סנגוריה? למה תחליט? אם התחליט לדוגמה, לדחוק את עצמי ללמוד יותר. למה לא משנה מה התכלית, צריך ללמד עליך סנגוריה? כי מה המשמעות של ללמד סנגוריה? לראות... לראות דבר. עוד פעם, ללמד סנגוריה פירושו לראות דבר מאוד היבטים. אז אתה צריך לראות בכל מקרה את כל ההיבטים, נכון? אז בוא ללמד עליך סנגוריה. ולא רק כדי לראות עוד היבט על העניין. אז ארון אומר שאולי הסיבה שכל כך קשה לך להסתכל על השכל שבכל דבר הזה, כי לא נתנו לך מספיק דוגמאות. ואולי אם הולכת לך יותר דוגמאות, אז רק אחר לך יותר קל, להסתכל על השכל שיש בכל דבר. הנה, מצאנו תירוץ טוב. למה לא הצלחתי במבחן? כי לא נתנו לי מספיק דוגמאות לפני שיעורי הבית. אם הוא נותן מספיק דוגמאות, אז היא תדע אחר כך לפתור גם את התרגילים האמיתיים. הנה, מצאנו תירוץ טוב. בגלל שיש לך תירוץ טוב, עכשיו אתה יכול להגיד, תן לי עוד דוגמאות. לא, רק שתבין שזה סוג, לא, כי זה סוג של סנגוריה. איזה סוג שאלות רצית לשאול? תראה, אתה אמרת קודם שיש עצות שלא קיימת, לא קיימת מספיק, שאלתי אותך מה, אמרת להסתכל על שכל שיש מכל דבר. עכשיו תסביר לי, כשאמרת שיש שאלות שאתה רוצה לשאול, איזה סוג שאלות אתה רוצה לשאול? איזה שאלות חשבת לשאול? מהות השאלה שלי היא, האם השאלות שחשבת לשאול, האם בעצם היישום של העצות, או שזה שאלות שלא קשורות ליישום של העצות? אני מניח שזה. אבל אלה שאלות בכל זאת תלו לך בראש לשאול? כרגע מה שעולה לי בראש זה... תאמין, אני מתבאס לשאול אותך על זה, כי אני מצד מסוים, אני כאילו מכיר את התשובות. זה אומר... שאתה לא מכיר את השאלות שיש לך על התשובות. אתה הבנת? לא. אתה אומר שיש לך שאלות שאתה לא רוצה לשאול, כי אתה אומר, טוב, אני פה יודע את התשובה. אתה יודע מה אתה לא יודע? אתה לא יודע את השאלות שיש לך על התשובה. אז תבוא, תשאל אותי שאלה, אתה לא מתוחקר, תגידי לה, תקשיב, אני יש לי שאלה כזאת,
ואני יודע ואני חושב שהתשובה היא כזאת. בוא תגיד לי מה אני לא מבין פה. אוקיי. זה גם סוג של שאלה, אז בוא ננסה להבין איזה שאלות יש לך, איזה שאלות מודחקות יש לך על התשובות. אוקיי. כי אם לא הייתה לך שום שאלה על התשובה, זאת התשובה, איזה שאלה. אבל יש לך שאלות לא פתורות לגבי התשובות, ולכן אתה לא מקבל את התשובות. ולכן אתה עדיין עושה לנו שאלות. אז המטרה שלך יכולה להיות לא בתעזור לי אם זאת תשובה לשאלה, אלא תעזור לי בלהבין איזה שאלה יש לי על התשובה. או איך אני מוצא את השאלה שיש לי על התשובה. מה אתה הבנת? שיש לי הסתכלות על הדברים שאתה אומר בעצם. אפשר לדבר על הסתכלות שלנו. כאילו יש לי איזה ספק מוצחה כאלה, לא חושב, לגבי התשובות שאתה נותן לי. יש לי דוגמה, כאילו אני מנסה להביא... לגבי התשובות שאני נותן לך, לגבי התשובות שאתה מבין משהו. שאתה שומע, התשובות שלי אין ספקות. והתשובות שלי אין ספקות, על מה שאתה מבין מהתשובות שלי. מה שאני מבין מהתשובות. כאילו אני רואה, כאילו אני מבחינתי, אני רואה את הדרך, אני רואה את הדרך, אני פשוט לא עובר. תראה, מה האמת? מה, מרמים אותך? יכול להיות. אני מרמים אותך. אני אולי מרמים אותך, כי מה אתה אומר? לא, אבל מה אתה אומר? אתה אומר שיש לך שאלה, ויש לך את התשובה שלי, ואתה יודעים שזאת התשובה, ואתה חושב שזאת התשובה לשאלה, ובכל זאת אתה עדיין חי במחבת חושה של שאלה. כן. זה מה שאמרת, אז מה? אז מה, אתה טיפש? מה, אתה לא רואה שאני עובד עליך שזה לא תשובה? או שאתה לא מבין את התשובה? לא, אבל אני לא חושב שהתשובה... איך יכול להיות שאתה אומר, יש לי שאלה, יש לי את התשובה, אני מבין את התשובה, ועדיין יש לי את השאלה, איך יכול להיות? כי לא על השאלה הזאת יש לי. השאלה שלי היא משהו אחר. אין לי שאלה, אין לי מחלוקת על מה שאתה אומר, כי אני לא בלגתי את זה, במאה אחוז, זה לא עולה לי, כן, זה, הוא שיקר, בינה, שמעתי את זה. אתה מתגיד למה שאין לך הוכחה, שאין לך נכון, לא שאין לך שאלה, שאלה יש לך. כן, לא, על מה? אם עוד לא בדקת, אז עדיין יש לך שאלה. לא, אבל אין לי איזה סוג של טענה כלפי העצה. לא בדקתי אותה לפחות בחירתי, במאה אחוז שלי. עכשיו, אני בא ושואל אותך, אם אני אשאל אותך שאלה, אני כבר, כאילו אני רואה את הדרך, ואני אומר, כאילו, אני לא רואה את הדרך, כאילו, לא... אז למה שלא תשאל את זה? מה אני שואל? למה אני לא רואה בדרך? כן. למה אני לא רואה בדרך? באיזה דרך אתה לא עובר? מה לא עובר? אמרת, אני לא עובר בדרך. אני רואה איזה דרך. יפה, זאת התשובה. כי אני רואה איזה דרך מסוימת, לא עבר בדרך. דרך מסוימת. איזה דרך, איפה נתקעת בדרך? באיזה פר, באיזה עמוד, באיזה פסקה? איפה בדיוק? איפה, במה, בספר? לא, אמרת שיש דרך, שאתה לא עובר אותה. אני אגיד איפה. כן, אני אגיד לך. איזה דרך, איזה דרך ספציפית, מהי הדרך, ואיפה אתה לא עובר? אני לא שואל, תוציא מספיק שאלות. מהי הדרך? הדרך היא למצוא את הספר. אוקיי, ואתה לא עובר את מה? לא מציתי אותו עדיין, אני עדיין מה... לא, זה לא סיימת ללך בדרך, אמרת אני לא עובר את הדרך, יש לך מחסום? לא, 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 כבר כאילו אני לא צועד באדומה, מה שנקרא. ולמה לדעתך זה קורה? מה פשר העניין? אני לא יודע, אני מפחד עליי משהו. מפחד עליי. אני יודע מה אני רוצה. למה כנראה? אני מרגיש, אני חושב שאני יודע מה אני רוצה, אני הרבה יותר בטוח במה שאני רוצה, מה שטיפל. ויש לי השתוקקות לזה, אבל משהו כאילו בולם אותי, לא יודע, משהו בולם. משהו בולם. כאילו, אני רואה את זה מול העיניים, אני רואה שכאילו זה... מה אתה רואה מול העיניים? כאילו שזה מה שאני רוצה בסופו של דבר. מה אתה רוצה בסופו של דבר? שלא יהיה לי שום ספק, שזה רוצה שזה מול ככה. ולמה אתה רוצה את זה? אין שום למה, זה מה שאני רוצה. כל הלמה זה סיפורים. אבל זה לא אמת. אני אשאל שאלה, זה מה שאתה רוצה, זה הרצון הכי עמוק שלך, זה הרצון הראשון המחויב? אני חושב שכן. למה אתה חושב שכן? אני לא יודע, זה הדבר שכן. רגע, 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 קודם ששאלתי למה, אמרת לי אין למה, אתה סתם אמרת לי אין למה או שחווית שאין למה? אני לא יודע להגדיר. אתה אמרת אין למה? אני מבין, אני מבין. אני שאלתי למה? אני מבין כמה אתה עושה. אתה לא אוכפת לי, אני שאלתי למה? כן. אתה אמרת אין למה? כן. אתה חווית אין למה? אמרת בוא נגיד שאין למה כדי שהוא יעזב אותי. אולי. מה אולי? אני
השאלה שרציתי לשאול לך אחר כך, האם כשהיית ילד בגיל שנה ואמרת בשנתיים, אמרת אני רוצה במבה, האם באמת זה נבע מתוך הרצון של אני רוצה שלא יהיה לי שום ספק? מה קשור הבמבה שלא יהיה לי שום ספק? זה ביטוי, דרך ביטוי. איך אתה מבטא, כן, איך תסביר לי איך הרצון הכל כך חזק שלך אני לא רוצה שיהיה לי שום ספק, איך הוא מתבטא בתביא לי במבה? כי אני עכשיו נותן לך טיפ, לדעת מה אתה רוצה, זה בעצם שתגלה רצון כל כך עמוק, שתראה איך כל הרצונות שרצית אי פעם, הם ביטוי שלו. מספיק שיש רצון אחד שאי פעם רצית, או רצון אחד שאי פעם לא רצית, כאילו משהו שרצית שלא יהיה, או אני אעמיק את זה יותר, רצון אחד שמישהו בעולם רצה בהקשר כלשהו, שאתה לא רואה איך הוא ביטוי של מה שאתה חושב שאתה רוצה, אז, אתה לא, אז זה לא באמת מה שאתה רוצה, כי זה לא עמוק מספיק. אבל בוא נתחיל ממך. מספיק שיש אירוע אחד בחיים שאתה זוכר שרצית משהו שיקרה או שרצית משהו שלא יקרה, ואתה לא רואה כיצד זה היה כדי להגשים את מה שאתה חושב שאתה רוצה, אז לא באמת מצאת מה אתה רוצה. אתה בעצם צריך למצוא מה הרצון שמניע אותך מגיל אפס עד כה. אתה צריך למצוא משהו, תגיד, עכשיו הבנתי למה רציתי את כל זה. אוקיי, אז אני... אתה מבין? מה הבנת? אני צריך לחבר את זה, זה הלינקים. אתה צריך לחבר את זה, זה הדבר הכי מדויקת? אני חושב שצריך לחבר את זה. לא צריך לחבר את זה. לא, אתה צריך למצוא משהו שיתחבר. אתה לא צריך לחבר את זה, מי אמר שזה נכון בכלל? לא, אם זה לא מתחבר, אז זה לא מתחבר. אתה לא צריך לחבר את זה, אתה צריך לנסות לאמת את זה, על ידי שאתה מנסה לחבר את זה לסך כל הדברים, ולבדוק האם... הרצון שאני חושב זה מה שאני הכי רוצה, האם באמת הוא מבטא, האם באמת אני מבין כיצד הרצון הזה יצר את כל הרצונות שלי? כי אם לא, אז זה לא מה שאני באמת רוצה. כי אתה יודע, זה רצון שבא וחולף. יש לנו יום אחד אני רוצה מה, ביום אחד אני רוצה שלא לי שום ספקות. ושניהם מביאים משהו, רצון יותר עמוק. מה אתה אומר? עכשיו, למה אמרת שאין למה? קודם אמרתי לך למה? אין למה, ככה. למה אמרת את זה? ידעתי ש... ש? ניסיתי נראה לי לדמות איזה משהו. לדמות? לרצות משהו בלי שום סיבה. תראה, אז אם כבר אתה רוצה לנסות לרצות משהו בלי שום סיבה, פשוט תרצה את המצב הנוכחי בלי שום סיבה, וזהו. תגיד לעצמך, אני רוצה את מה שקורה לי כרגע בלי שום סיבה. אין תשובה, אני מוכן לזה, רק שיגיע בלי. לא, אם אתה כבר מנסה לגרום לעצמך לרצות משהו בלי סיבה, אז למה לרצות משהו בלי סיבה שאין לך אותו? תרצה בלי סיבה את מה שיש לך, תגיד מה יש לי, וזה מה שאני רוצה. מה אתה רוצה? את מה שיש לי עכשיו, למה בלי סיבה? אם אתה כבר מתאמץ לרצות משהו בלי סיבה, תתאמץ לרצות את מה שיש לך. אין לי בעיה, אני מדבר ש... הבנתי מה אמרתי. הבנתי שאם אני כבר משחקן לרצות משהו בלי סיבה, אפשר להתאמץ אותו בלי סיבה. תרצה. דבר, לא יודע, אם זה היה תופס, הייתי לי כאילו כל כולי חובר את זה. ולמה אתה מנסה לשכנע לעצמך לרצות משהו בלי סיבה? לא יודע, אולי ניסיתי לעשות כזה מאמץ מסוים. עכשיו בוא נחשוב, מה אפשר לרצות בלי סיבה? אוקיי, מה המהות של בלי סיבה? מה זה לרצות בלי סיבה? לרצות בלי סיבה פירושו לרצות דבר שאני חייב לרצות אותו בלי שום סיבה. זאת אומרת, זה מתחיל למשוך אותך למקום של החייב. תנסה לבדוק מה חייב, מה חייב להיות קיים, מה אני חייב לרצות, מה חייב להיות, איזה דבר אני לא יכול לרצות אותו. ואז תגיד, וואלה, זה מה שאני רוצה, ואז אולי אני מגלה שיש אותו כבר. טוב, מה הבנת לגבי מה שאלת בהתחלה, אתה זוכר? כן, לגבי איזה שאני...
לא מרגיש נוח, אני יודע שאני שואל אותך שאלות, משהו גדול. מה אתה חושב עכשיו? לא כל טוב שמוצאתי את זה, בלי כל כך, אבל... אבל שמתי לב לא עוד איזה משהו שאני אעבוד עליו, שכן, חבר על הרצון שלי קצת. כי אני אגיד לך משהו, יכול להיות שהבוננות בשכל של הדבר, זה קצת מנתק אותי מהחיבור הפנימי שלי. יש פה, כשאני מסתכל על השכל של הדבר, אני מסתכל על החיצוני. כי החיסרון אצלך, אחד החסרונות, שאתה עוד לא הבנת איך החיצוני קשור אליך. החיסרון מאוד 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 מהותי בעניין, בתהליך. כשאני אומר לך, תסתכל בסרט שבדבר, אם היית מבין כמה הדבר רלוונטי אליך, היה לך הרבה יותר מוטיבציה. לא, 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 אז בואו נעשה צעד אחד אחורה, במקום להסתכל בסרט של הדבר, קודם כל תתחיל לראות איפה אתה כמו הדבר. כמו הדבר יותר קל לראות. אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו חוקרים איך, איך לקחו את הנגמה של זה. נניח, ועדת חקירה. חוקרים איך היה את המסעות בקרמל. חוקרים. האם אתה מבין למה החקירה קריטית עבורך? למה זה מאוד חשוב לך לדעת מה היה שם? לא. מה? לא. אז בוא נתחיל בכך שתבין, שתראה איפה יש בתוך אחד אסון השרפה בקרמל. איפה יש בתוך אחד ועל על החקירה? אני מנסה להבין, אבל למה זה קשור אליי? אני יש לי בעיה עם בעיות עם עצמך. לא, זה קשור אליך. לא, אין לך בעיות עם עצמך. אתה לא כל כך ייחודי. הבעיות שלך ושל כולם אותה בעיות בדיוק. לא, בסדר, אני מנסה. לא, אבל אתה לא מבין שהבעיה שלך, לקחו את כל הבעיות שלך, ותראה כמה בעיות, איפה יש יותר בעיות בעולם או אצלך בפנים? בעולם. תשובה, יש את אותו כמות. לא, אותו כמות, לקחו את סך כל הבעיות שלך. יש לך לב קטן, לקחו מתוכו את כל הבעיות האפשריות והוציאו החוצה. כל בעיה שיש בעולם היא שיקוף של בעיה שנמצא בתוכך. פשוט עשו זום אאוט לכל הבעיות שבתוכך, הוציאו החוצה. אוקיי. ואתה למה? כי אתה יודע, אתה צריך בתוך נקודה אחת, בתוך אורטון, שומע מישהו, אתה צריך בתוך הנקודה הזאת לראות עכשיו את כל הבעיות, זאת נמצא לפתרונות. בערך אני לא רואה פה את הבעיות בכלל, איפה בעיות? אמרו, אין בעיה, בוא נעשה לך זכוכית מוגדלת, מוציא את כל הבעיות החוצה. עכשיו, אתה רואה את הבעיה שם, תפתור אותה, רק אז תראה איך זה קשור אליך. כאילו, כל דבר שאתה רואה בחוץ, קשור אליך. ראית פעם כלב נובח? כן. קשור אליך. יש בתוכך כלב שנובח. הכל קשור אליך. הכל, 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 הכל קשור אליך. עוד לא קרה דבר אחד שלא היה קשור אליך, באופן ישיר. יום אחד אתה תבין את זה יותר, הרי אם אני אלוהים, אז כל מה שקורה זה שיקוף שלי. לא מעניין אותי להיות אלוהים. אל תהיה אלוהים, מי ביקש ממך להיות אלוהים? מי אמר לך להיות אלוהים? מי אמר לך להיות אלוהים? יש לי שאלה, יש לך בעיות לא פתורות עם עצמך? כן. מה הן? שאני בספק. אין לי שירות פנימית. זאת האמת? כן. אז למה אתה ספק? אז למה אתה ספק? אה? למה אתה ספק? אותו דבר, ספק זה שלמות. לא, ספק זה הרבה של השלמות. באמת? כן. זאת האמת? כן. ספק זה ודאות. עניין אינטלקטואלי, שלמות, זה לא נגשי. מבחינתי זה אותו דבר. יש לך ספק לגבי מה? לגבי משהו, אני לא יודע, אין לי ספק. אין לי מנוח, אין שם מנוח. משהו מפריע לי. ואתה בטוח בזה? כן. מה נסגר לך? אתה מוכן בבקשה ללב להסביר מה קורה איתך? אתה הבנת? למה יצא כאן? למה יצא כאן דווקא עכשיו? הבנתי. מה הבנת? הבנתי. מה הבנת? הבנתי. תסביר מה הבנת. אוקיי. כאילו, בזה לא היה לי ספק. אם אתה ישר עם עצמך, ספק עד הסוף. שאין לך ספק, אם יש ספק. אז לא יש שום ספק. יש לי ספק, זה גם אם אמרתי בטוח שיש ספק. אני מרגיש את הספק. לא אכפת לכלום. ואתה מרגיש גם את הספק, האם יש ספק? מה? או שאתה אומר, לא, לא. ספק יש בוודאות. עכשיו, השאלה רק פותרים אותו. האם אתה מוכן לקבל את זה שאולי אין ספק? יש לי שאלה. אתה יודע מה שמאחור הקיר עכשיו? יש קיר. מה שאלתי? מה שאלת?
האם יש קיר, לא? לא. האם אתה יודע מה יש מאחורי הקיר? רק אם הוא נסתכל. מה אני שאלתי? האם, אני לא יודע כבר. יש לך ספק? האם ביחס למה שיש מאחורי הקיר, האם יש לך ודאות לגבי מה יש מאחורי הקיר או ספק? מאחורי הקיר, יש שם עכשיו מישהו עומד? סבל על היה שלו. אוקיי, יש שם מאחורה, מה יכול להיות שכן, כיכול להיות שלו? יותר סבל על היה שיש קיר. חתיכת נייר בחוץ, זרוקה עכשיו על המדרכה? כן או לא, מה אתה חושב? סבל על היה שכן. יש משהו שיש לך ספק? אוקיי, יש לך ספק בעניין, אם כן או לא? כן. האם אתה מוכן להטיל סע, האם אתה בטוח שיש לך ספק בעניין? תתרכז טוב טוב מה אני שואל, תרכז טוב טוב. איך קוראים לה, אתה יודע? לא, אתה יודע? שאלתי רק אם אתה יודע איך קוראים לה. איך קוראים לה, איך קוראים לסבתא של סבתא שלה, אתה יודע? לא. אמרות שיש הסתברות, אולי זה השם שלה. אני יודע. אוקיי. איך קוראים, עכשיו יש לי שאלה. האם אתה יודע איך קוראים לסבתא של סבתא שלה? יש לך האם יש לך ודאות לדבר גורם לסבתא של סבתא שלה? ודאות מאוד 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 מאוד. כן? קוראים לדוד של סבתא שלה, יש לך ודאות גם כן? מאוד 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 מוכן? כן, אני יכול לצרוק, אולי במקרה... זה לא ודאות, זה סתם, כאילו... זה לא ודאות, יצא פעיל. עכשיו, השאלה שלי אליך, האם אתה בטוח... תרכז לא טוב, האם אתה בטוח שיש לך ספק לגבי איך קוראים לדוד של סבתא שלה? קראת מה שאלתי? האם אני בטוח שיש לי ספק? האם אתה חווה ודאות לגבי זה שיש לך ספק איך קוראים לדוד של סבתא שלה? קראת מה שאלת אותו? כן. מה את קראת? אם בטוח שיש לי ספק. כן, אבל מה מהות השאלה? שאתה רוצה לעבוד לו? לא, מה מהות השאלה אם בטוח שיש לו ספק? נתן לי פרדוקס פה, לא? שום פרדוקס, איזה פרדוקס? אתה אומר לי להיות בטוח, כאילו בטוח. שום פרדוקס, עובדתית. אתה יודע איך קוראים לדוד של סבתא שלה? לא. אתה יודע איך קוראים לנכד של הנכד של הנכד שלה? לא. אתה בטוח שאתה לא יודע? כן. יפה, זה מה שעוצר אותך. אתה יודע למה אתה בטוח שאתה לא יודע איך קוראים לדוד של סבתא שלה? לא. כי אתה בטוח שיש הבדל בין יש להם. אז אתה אומר, אין לי את האינפורמציה, ולכן יש לי ספק. אם לא היית בטוח שיש הבדל בין יש להם, לא היית יכול להיות בטוח שאתה לא יודע איך קוראים לדוד של סבתא שלה. יש לך ביטחון שיש הבדל בין יש להם. אז אתה אומר, רגע, האינפורמציה הזאת, יש לי אותה או אין לי אותה? אז אתה אומר, אין לי אותה, אז אני בטוח שיש לי ספק. אבל אני בטוח שיש לי ספק, זה נובע מאני בטוח שיש הבדל בין יש להם. אבל אם לא היית בטוח שיש הבדל בין אני יודע איך קוראים לה, אני לא יודע איך קוראים לדוד של סבתא שלה, אתה יודע איך קוראים לה כן, איך קוראים לה X. אתה מרגיש משהו? אני יודע שקוראים לה X. אתה יודע איך קוראים לדוד של סבתא שלה? לא. מה אתה מרגיש? אין. יש, אין. היא קוראים לה משהו, דוד של סבתא שלה לא יודע. זאת אומרת, ביחס לשם שלה, אתה חווה חווה של יש. ביחס לחוויה של דוד של סבתא שלה, אתה חווה חוויה אין. אתה בטוח שיש הבדל בין יש להם. אז אני אומר, אתה יודע את השם של דוד של סבתא שלה? לא יודע, יש לי ספק. אין לי אותו. יש הבדל בין יש לי אותו לאין לי אותו. זאת אומרת שאתה בטוח שיש הבדל בין יש להם. אבל אם לא היית מבדיל בין יש להם, אם היית אומר רגע לרגע, אני יודע איך קוראים לה, ואני לא יודע איך קוראים לדוד של סבתא שלה. האם באמת יש הבדל בין אני יודע לאני לא יודע? אם תטיל ספק בזה, אתה בעצם מטיל ספק ביכולת להיות בספק. כי אם אין הבדל בין יש להם, איך אתה בספק? איך אפשר להיות בספק אם אין הבדל בין יש להם? כדי להיות בספק, אתה צריך להבדיל בין דבר לדבר ולהגיד זה יש להם. מה הראתה? אני מבין את זה, להבין את מה שאלתי. מה שאלתי? מה הבנת? מה הראתה? הבנתי ש... אמרת לי, שאלתי שאלה, אמרתי שיש לי ודאות לגבי משהו, והייתה לך איזו עוד שאלה, אז אמרתי שאין לי ודאות לגבי משהו,
והספק שלי נמצא בגלל שאני עושה את ההבדלים ביניהם. אתה רוצה לצאת מהספקות? כן. תטיל ספק. אתה בטוח שאתה רוצה לצאת מהספקות? אני מסביר לך, כי זה גם פשע. גם לא בטוח שאתה רוצה לצאת מהספקות, זה גם פשע. הדרך לצאת מהספקות זה הרבה שאתה עושה ספקות יותר גדולים. תטיל ספק לגבי הספק שיש לך. למה יש לי ספק? כי האם אני בטוח שהנחות היסוד של הספק נכונות? כאילו, תטיל ספק בשורשים של הספק. יש לך ספק כי אתה מבדיל בין משהו למשהו, ואתה אומר, זה ככה או ככה? ככה או ככה? כן. אתה מבין? מה אתה מבין? אתה מבין? אתה בטוח בזה? לא. אוקיי, אתה מבין שאתה לא בטוח בזה? אתה בטוח שאתה לא מבין? אתה מבין שאתה לא בטוח? אוקיי. שאלות? כאילו כל תשובה שאני אמרתי, אפשר על זה. אל תיתן לי שום תשובה, תהיה אמיתי עם עצמך. יש לך ספקות, אתה רוצה לפתור אותם? תטיל ספק בספק. למה אני בספק? תשאל למה על הספק, למה יש לי ספק? כמו שאמרתי לך קודם, אמרתי לך, יש לך שאלה, אתה אומר, אני יודע את התשובה, אמרתי לך, כי יש לך שאלות על התשובה. תחפש שאלות חדשות, אתה לא מספיק, אין לך מספיק ספקות. אתה לא מספיק בספקות, דרך לצאת מהספקות, אלא שאתה מתחיל לספק במנגנון של הספקות. לדוגמה. כל דבר. איזה ספק יש לך? אמרת לדוגמה, איזה ספק יש לך? אמרת יש לי ספקות ולא שלמות. איזה ספק יש לך? ספק ל... אני לא בטוח לדוגמה, לדוגמה שלא בטוח מי אני. לא מה? לא בטוח מה אני, מי אני. ספק. מה השורש של הספק?